זה, למה אתה חושב שאני חי משאריות של שנים קודמות? אחרי זה אני קצת... מה שפעם אמרת לי שיש לך כזה... יש לך כזה רעיון, כאילו לקנות מחסן פה, מחסן שם, לעשות כאלה פרים... נו, ו? כמה לבימים כזה דבר? מה זאת אומרת, מחסן? כן. עכשיו ביררנו עם אבא שלי. נו. פה ברחוב עזה, 14 מטר רבוע, עזה, בנוי כמשרד, עם שירותים, מקלחת וזה, 200 אלף שקל. די! אהם. וואי, זה גדול, וכמה מזכירים את זה? 2,000 שקל? לא יודע. 1,500? לא יודע, זה היה מוזכר כמשרד, לא יודע, זה בטאבו יש לזה, אבל זה ברחוב עזה. לא תגיד לי באיזה גילו, תת אשפה, אם הם... זה בדיוק כמו שאני מחפש, אני עושה חשבון. היום בשביל להרוויח 2,000 שקל, אתה צריך לקנות בית שעולה 500 אלף שקל. במקרה הטוב, אם ישלמו לך. במקרה הטוב. אבל מחסנים, משרדים קטנים, כמו זה למשל,